בוקר טוב, ברוכים וברוכות הבאות. אני מאוד שמחה שבאתם לעוד פרק בסדרה השכינה ביניהם. עד כה עסקנו בשני מימדים של קדושה. עסקנו במימד הזמן, בדקנו את השבת, בדקנו את המיניות בתוך השבת הקדושה, וראינו שהמיניות בשבת הקדושה נועדה לתלמידי החכמים. ובמימד של המקום בדקנו את בית המקדש, וראינו שבבית המקדש היו סמלים מיניים ממשיים בתוך קודש הקודשים. היום אנחנו עוברים למימד השלישי, שזה המימד האנושי, והיום אנחנו נבדוק את המיניות באיש הקדוש. נבחר לבדוק את זה במשה רבנו. בואו נראה. אז משה רבנו נחשב לאדם הקרוב ביותר לאל. הוא כונה בכינויים המיוחדים לא בלבד. והוא מוצג כמי שקרוב בקרבה נדירה לאל, שאין לה אח ורע ביהדות לדורותיה. נשאל את השאלות הבאות. האם קרבתו של משה הייתה מיוחדת והקנתה לו זכות לפרוש מן האישה, או שמא מוטלת עליו חובה אלוהית לפרוש מן האישה? השאלה השנייה תהיה, האם משה משמש מודל התנהגות לנביא, לאדם המעוניין לעלות במדרגות הקדושה ולהתקרב לאל, או שמדובר במקרה חריג שאינו מלמד על הכלל. על הפרישות של משה אנחנו לומדים ממדרשי חז"ל, הנסמכים לפסוקים בפרק י"ב בפרשת האישה הקדוש, פרשת האישה הקושית במדבר. בואו נראה. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הקושית אשר לקח כי אישה חושית לקח. ויאמרו, הרק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר השם, וישמע השם. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ויאמר השם פתאום אל משה, אל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד, ויצאו שלושתם. וירד השם בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא, אהרון ומרים, ויצאו שניהם. ויאמר, שמעו נא דבריי. אם יהיה נביאכם השם במראה אליו את ודה, בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה. בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו, ומראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי משה. ואי חרף השם בם וילך. והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג, ואיפן אהרון אל מרים, והנה מצורעת. פסוק א' מספר על האישה הקושית שמשה נשא ונראה שמרים ואהרון לא מרוצים מכך. הפסוקים הבאים מספרים שמרים ואהרון מבקרים התנהגות מסוימת של משה הקשורה בנבואתם. השם יוצא להגנתו של משה ומסביר שמעמדו הנבואי מיוחד. הוא כועס על מרים ואהרון ומעניש את מרים בצרת. קריאה בפרשה מעלה שאלות רבות. אחת, מי היא האישה הקושית? האם זו ציפורה לאחר שילוחיה? שאלה נוספת, מהי הטענה שאליה רומז פסוק א', האם היא קשורה לנבואת משה לעומת נבואתם של אחיו, כפי שנטען במפורש בפסוק, רק אח במשה דיבר השם? או שהיא קשורה רק לאישה הקושית ולזהותה? ומדוע נענשה מרים, ומדוע חז"ל בחרו להציג את פרישותו של משה דווקא מן האישה הקושית, דווקא מהפסוקים האלו. בשאלות אלו נעסוק היום. דיון תנאי בבמדבר י"ב מסביר את הטון בו דיברה מרים. הספרי אומר, ותדבר מרים ואהרון במשה. אין דיבר בכל מקום, אלא לשון קשה. אלא לשון קשה. מרים דיברה בצורה חריפה נגד אחיה משה. המדרש מוסיף ואומר את סיבת הביקורת שנקטה מרים. ותדבר מרים ואהרון במשה. מניין הייתה מרים יודעת שפרש משה מפריה וביה? אלא שראתה את ציפורה. אז עכשיו אנחנו גם יודעים על מה היא כעסה. היא כעסה על זה שמשה פרש. אז היא ראתה את ציפורה שאינה מתקשטת בתכשיטי נשים, אמרה לה מרים לציפורה. מה לך שאין את מתקשטת בתכשיטי נשים? אמרה לה ציפורה. אין אחיך
משה, מקפיד בדבר. לכן ידעה מרים ואמרה לאחיה, ושניהם דיברו בו. אז המדרש נותן תשובה לשאלה מה הייתה הביקורת. מרים למדה מציפורה שמשה אינו מקפיד בענייני אישות, וכנראה גינתה את ההתנהגות, או לפחות ביקרה אותו על כך בפניו, שלא בפניו. מדרש זה גם עונה על השאלה מי הייתה האישה. האישה הייתה ציפורה, האישה הכושית היא ציפורה. הספרי זוטה אף הוא מדבר, מספק הרחבה נוספת, ומדבר באותם דברים. ותדבר מרים ואהרון במשה, ומה היו הדברים? אמרו, כיוון שנתמנו הזקנים, הדליקו כל ישראל נרות, ועשו שמחה בשביל שעלו 70 זקנים לשררה. מדובר כאן על הסנהדרין. וכיוון שראתה מרים הנרות, אמרה, אשרי אלו ואשרי נשותיהן. אמרה לציפורה, אל תאמרי אשרי נשותיהן, אלא אוי לנשותיהן, שמיום שדיבר הקדוש ברוך הוא עם משה אחיך, לא נזדקק לי. מיד הלכה מרים אצל אהרון, והיו נושאים ונותנים בדבר שנאמר, ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה, על עסקי פרישותו מן האישה. אנחנו רואים שציפורה מרגישה רע עם זה שמשה לא מקיים איתה יחסים, ואומרת, משליחה מעצמה על הזקנים שעכשיו עולים במדרגה ומתקרבים לאל, ואומרת, אוי ואבוי, עכשיו גם נשותיהם יסבלו כמוני. זעקתה של ציפורה, אוי לנשותיהם, מעידה שלדעת הדרשן התנאי, הפרישות הייתה לה קשה. מרים ואהרון מתפלאים באשר לפרישותו של משה, ומאירים שהקרבה לאל אינה מצדיקה את הפרישות. וכי לא דיבר הקדוש ברוך הוא אלא אמו בלבד, כבר דיבר עם נביאים הרבה ואימנו, ולא פירשנו מנשותנו, שימו לב, ולא פירשנו מנשותנו. מרים גם היא בפי המונח נשותנו. מעניין יהיה לבדוק את העניין הזה של התפיסה הגברית שמציגים כאן חז"ל, שנאמר, רק אך במשה דיבר השם. מרים ואהרון רואים במשה מתבדל בשל פרישותו, ואינם מקבלים את טענתה של ציפורה שדרכם של נביאים לפרוש. לפיהם פרישותו של משה מציפורה מאפיינת רק אותו, והם ההוכחה לכך, שכן גם הנביאים ובכל זאת, גם הם נביאים ובכל זאת אינם נוהגים כמותו ואינם פורשים מבני זוגם. בואו נבדוק את השאלה האם משה פרש מאשתו מדעתו או מכוח ציווי אלוהי. שאלת פרישותו של משה הטרידה את החכמים גם על רקע תפיסות פנים יהודיות שונות. על רקע רעיונות מתקופות מוקדמות יותר, וסוגיה זו אף היוותה אבן מחלוקת בינם לבין סביבתם כמו שנראה היום. וראינו את העניין של תפיסת המיניות גם בכיתות וכתות שהיו בתקופת בית שני. במדרש התנאי נאמר שהשם ציווה את משה באופן מפורש לפרוש מאשתו. אם יהיה נביאכם השם במראה אליו את ודה, או כשם שאני מדבר עם הנביאים בחלום ובחיזיון, כך מדבר עם משה. תלמוד לומר, לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא, חוץ ממלאכי השרת. רבי יוסי אומר, אף ממלאכי השרת, פה אל פה אדבר בו, פה אל פה אמרתי לו לפרוש מן האישה. המדרש מנסה להסביר את כעסו של השם על מרים. הציטוט המובא כאן מעלה באופן נחרץ את הטענה שהשם הוא זה שציווה את משה לפרוש מן האישה. במדרש הקודם בספרי ראינו שחז"ל נעזרים בקולה של מרים כדי להביע את מורת רוחם שלהם, של חז"ל, מרעיון פרישותו של משה. וכאן מסביר המדרש שהשם הוא זה שציווה את משה לפרוש. מן הפסוקים ניכר שמרים ואהרון שביקרו את התנהגותו של משה לא ידעו שמשה ציווה על ידי השם, ולכן זאת הייתה שגיאתם. ניתן להתרשם שהשם קצף עליהם בשל ביקורתם השלילית על משה, שחשבו שמשה עשה זאת על דעתו, ולא על ידי ציווי האל.
אפשר לומר אם כן שהמדרש קובע בצורה מפורשת שהפרישה מן האישה מצריכה ציווי אלוהי מיוחד, וללא ציווי זה ייתכן שהיא אסורה. המדרש מפריד הפרדה מוחלטת בין משה לנביאים אחרים. ציווי האל הוא למשה לפרוש מן האישה, וזה מעיד על מצב ייחודי של משה. מדרשים רבים עוסקים בשאלה האם משה פרש על דעתו, ובכל אחד מהם ניואנסים שונים וגרסאות שונות. אני רוצה להציג כאן גרסה של הבבלי, שלדעתי משקפת את העניין בצורה החדה ביותר. דתניה, שלושה דברים עשה משה מדעתו והסכים הקדוש ברוך הוא עמו. הוסיף יום אחד מדעתו, ופרש מן האישה ושיבר את הלוחות. ופרש מן האישה, מה ידריש? נשא קל וחומר בעצמו. אמר, ומה ישראל שלא דיברה שכינה עמהם אלא שעה אחת וקבע להם זמן, אמרה תורה ויהיו נכונים, וגומר, אל תגשו אל אישה. אני שכל שעה ושעה, ככה אומר משה, אני שכל שעה ושעה שכינה מדברת עמי, ואינו קובע לי זמן, ואינו קובע לי, השם לא קובע לי זמן, על אחת כמה וכמה שאני צריך להיות פרוש. ומנהלן להסכים הקדוש ברוך הוא על ידו, דכתיב, לכם מור להם, שובו לכם לאוהליכם, וכתיב בתרי, ואתה פה עמוד עמדי. ואית דאמרי, פה אל פה אדבר בו. המדרש מציג שלושה דברים עליהם החליט משה מדעתו. לנו חשוב העניין של הפרישה המינית מאשתו. משה מסיק על ידי קל וחומר שאם העם יתקדש בפרישות מן האישה לקראת המפגש עם השם במעמד הר סיני, על אחת כמה וכמה שהוא שבכל יום ויום ובכל שעה ושעה עומד מלפני השם, צריך להיות בפרישות קבע. קולו של משה כאמור מייצג בוויכוח בתוך ספרות חז"ל את העמדה שדוגלת בפרישות בתוך מימד הקדושה. זאת אומרת, הפרישות נועדה לשם הבאתו של משה למקום הקדוש והעבודה שלו עם הקדוש ברוך הוא. זוהי הגישה שמפרידה את המיניות מן הקדושה. מן הפסוקים המצוטטים בסיפה של הסוגיה, בסופה של הסוגיה, ניתן ללמוד שפרישותו של משה נעשתה ממיניים שאינם קשורים בקדושתו. פסוקים אלו מעידים על כך שמשה נחשב לאיש שירות האל, והסיבה לפרישותו מתחילה להתבהר. משה צריך היה לפרוש בשל עבודתו המיוחדת, בשל מקצועו. משה אם כן לא פרש מאשתו מיוזמתו, אלא בשל תנאי עבודתו. קיבל הוראה מיוחדת לפרוש ופרש. בעוד העם חוזרים לאוהלים, משה נדרש לשליחות שחיווה אותו בפרישות. כל הפסוקים שהובעו מגרונו של משה עסקו בפרישות משום קדושה, אך כשחזל נדרשו להסביר את פרישותו הם בחרו לעשות זאת על ידי פסוקים שונים שאינם קשורים בקדושה, אלא בעניינים קונקרטיים של תפקיד מסוים שהיה על משה לבצעו בצו האל. הרעיון העומד בבסיסו של דיון זה הוא המסר שפרישותו של משה מיוחדת ולא צו רגיל מציוויי התורה שנוגע לשאר הציבור ואו לקהל. רעיון אחר המחזק את ההבנה שחזל לא ראו צורך בפרישות של האיש הקדוש בהקשרים של קדושה, בא לידי ביטוי בפרשנות של התוספות למדרש. התוספות מסבירים שלולא משה פרש, הקדוש ברוך הוא היה מצווה אותו לפרוש. מי שפרש, אולץ הקדוש ברוך הוא להסכים לדרכו בדיעבד. סליחה, אם משה לא היה פורש, הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה אותו. אבל כשהוא פרש, אז הקדוש ברוך הוא מצטרף לפרישה הזאת. וככה אומר התוספות, שאילו לא פרש מדעתו, לא היה הקדוש ברוך הוא מסכים. דבדרך שאדם הולך בה, מוליכים אותו. ביטוי זה, בדרך שאדם הולך בה, מוליכים אותו, מצביעה על דרך בלתי רצויה ובלתי מומלצת. בעלי התוספות מציגים כאן עיקרון תיאולוגי שעל פיו גם במקרה שאדם נכשל בבחירת דרכו, מוליכים אותו מן השמיים בדרכו השגויה. נראה שלפי דברי בעלי התוספות, המיניות אינה סותרת קדושה, והפרישות אינה נדרשת בקרבתו של האל, אלא שמשה פעל בצורה חריגה, והשם אולץ
להצטרף אליו בדרכו זו. צריך להיזהר בדרך שהולכים בה. אם כן, ניתן להסיק שרעיון הפרישות והקדושה באיש הקדוש היה מצוי כבר בתקופת התנאים. ראינו זאת במדרש מן הספרי במדבר, ובתקופה זו הרעיון נדחה באופן נחרץ. הייתה התנגדות לפרישותו של האיש הקדוש, והדיון במשה הוציא את העוקץ מן התפיסה שקדושתו של האיש מחייבת את פרישותו. זה נעשה על ידי הסבר שמשה פרש משום ציווי אלוהי לשירות מיוחד. בספרות התנאית הארץ הישראלית, משה נתפס בצורה מובהקת כמקרה יחידאי של מי שצווה על ידי האל, ולא כדוגמה למי שפורש מתוך החלטה אנושית, שפורש מתוך החלטה אנושית. רעיון הפרישות באיש הקדוש כנראה התפתח במשך הזמן. ומתוך העולה מן התלמוד הבבלי והמדרשים, פרישותו של משה מוצגת כעמדה רבנית בפני עצמה, אך היא סויגה מיד. באותו מדרש עצמו הוצגה גם עמדה מתנגדת. ייתכן שעמדה זו היה בכוחה להיות מוצגת כעמדה עצמאית בתלמוד הבבלי בשל שתי סיבות אפשריות. הראשונה, התחזקותה של עמדת הפרישות באיש הקדוש בסביבתם של החכמים. הסיבה השנייה האפשרית היא בשל החלשותה של ההתנגדות לפרישות בבבל, וזאת ביחס להתנגדות החזקה שהוצגה במדרש התנאי בארץ ישראל. את החלשותה של הפרישות בבבל אנחנו נפגוש עוד מעט בדיון שלנו בפולמוס עם הפרהת. משה היה איש בשירות, כלי שעסוק בשירות האל, ובשל כך היה שונה ומיוחד. אולי אפשר להשוותו לספנים, אתם זוכרים את המשנה שעוסקת במקצועות השונים ובמצוות עונה? אולי אפשר להשוותו לספנים שרחוקים מנשותיהם ואינם יכולים לקיים את חובת עונתן, אלא לעתים רחוקות בשל מקצועם. בכל מקרה, שאר כל האדם, כולל האיש הקדוש, ואפילו זה שבפוטנציאל עשוי להיות גדול כמו משה, כולם חייבים בסיפוק עונת נשותיהם. אז אתם שואלים את עצמכם מה לעניין ההגבלה? אז לגבי פרישותם של ישראל במעמד הר סיני, חז"ל הציבו זאת בקונטקסט הלכתי טהור של שכבת זרע. סיימנו את העניין של חז"ל, ועכשיו אנחנו נעבור לבני תקופתם. נראה את המיניות בכתבים של סביבת חז"ל, ואיך זה השפיע וחדר לתוך חז"ל. נתחיל עם פילון. בחלק זה נבחן את התפיסה של האיש הקדוש בפילון, והתייחסותו של פילון למשה רבנו. ככל הידוע כעת, פילון היה הראשון לדבר על הפרישותו של משה. בשונה מהדברים שפגשנו בספרות חז"ל, הדיון על פרישותו של משה לא נעשה על הפסוקים במדבר. משה הצטייר אצל פילון כאדם מיוחד ונעלה. פילון מרחיב את הכינוי המקראי איש האלוהים, איזו רוח שוכנת בגופו, ניסית בתוכו, עם רוח אנוש או רוח אלוה, או תערובת של השניים, ממש אומר שהוא חלק מהאל, יש בו חלקים מהאל. בחלקו השני של החיבור על חיי משה, פילון מתאר תיאור דומה של משה כמנהיג אידיאלי שהתקרב לדרגת האל, והיה אהובו של אלוהים שכמותו היו מעטים. כאן אנחנו רואים שפילון מתחיל לדבר על קבוצה. הוא קושר בין הקרבה לאל למיתון היצר והימנעות מהנאות הגשמיות. לדבריו, משה לא קיים מגע מיני, אלא לשם הולדת ילדים. אנחנו רואים את זה כבר בפסוקים בתורה, הוא לא יכול היה לומר אחרת. פילון ראה את משה כמי ששואף להתעלות ולעזוב את החומר המצוי בעולם הזה, ולחיות חיי רוח, לחיות רק בנפשו, לא בגופו. אף שפילון רואה במשה תופעה יוצאת דופן, הוא אינו מבדיל אותו לחלוטין וסובר שיש מעטים נוספים שקרובים לאל באותה מידה. כפי שכתב פילון בעל הרע שנוהג לערוב לטוב. תן דעתך על אברהם, מי שעזב ארצו ומולדתו ואת אביו, היינו את גופו, את התחושה ואת הדיבור, ומתחיל להיוועד אל כוחותיו של בעל ההוויה.
רק לאחר שפרש מכל הבית, אומרת התורה, וירא השם אל אברהם. ללמדך שהוא מופיע בגלוי לפני מי שנחלץ ממה שבתמותה, הוא מתעלה מעל הגוף, מעל גוף זה אל נפשו הלא גופנית של גוף זה. לפיכך משה לוקח את אוהלו ונוטה אותו מחוץ למחנה. שימו לב שפילון לומד את הפרישות של משה מתוך פסוקים אחרים לגמרי. הוא מתיישב הרחק ממחנה הגופניות, כי רק מתוך כך הוא יכול לקוות שיהיה מעתיר ומשרת מושלם של אלוהים. פילון טוען שעל מנת להגיע להתעלות רוחנית, יש לעזוב את החומריות, לא רק את המיניות, את החומריות. משה מתואר כחלק מקהילה של אנשים המתעלים אל מעבר לגבולות הגוף, אל הנפש, ומושווה לאברהם אבינו שמגיע לאל לאחר שעזב את הגוף. יציאתו של משה מחוץ למחנה מסמלת את עזיבת החומריות של העולם הזה. פילון אינו טוען שמשה מצוי בשליחות מיוחדת, אלא שעצם הקרבה לאל מחייבת את הפרישות מהעולם. האל נגלה לאברהם לאחר פרישותו, וכך היה גם על משה לפרוש. מעניין לציין בהקשר זה שההשוואה בין משה לאבות מוכרת גם מספרות חז"ל, אך בהיפוך. פילון מעמיד את משה כחלק מקבוצה מורמת מעם, הנדרשת לפרישות בשל קרבתה המיוחדת לאל, בעוד שבספרות חז"ל ההשוואה היא לצורך הסקת מסקנה הפוכה. ויאמרו, הרא כך במשה, והלא אף עם האבות דיבר הקדוש ברוך הוא, ולא פרשו מפריה ורבייה. הלא גם בנו דיבר ולא פרשנו מפריה ורבייה. אלה דבריה של מרים בפסוקים. מרים מלינה ואומרת שאיש מעולם לא פרש, לא נהג בפרישות, ובכלל זה גם האבות, אף שהיו קרובים לאל. פילר, השייך לאסכולת חוקרי פילון, הקבליים הרואים את פילון כתופס את המיניות בצורה חיובית, מסביר, ראינו את זה גם אתמול, מסביר שפילון חילק את החיים לשניים, וסבר שעל האדם לחיות תחילה חיי מעשה, ולמצות את חובותיו, הנה העניין של הילדים, ורק אחר כך לפרוש להתבוננות ולעלייה במדרגות הקדושה. זאת אומרת, קודם הוא חי עם אישה, מוליד ילדים, ואחר כך לאט לאט מתקרב לקדוש ברוך הוא. להתבוננות ולעלייה במדרגות הקדושה. פילר אינו עוסק בהתייחסותו של פילון למשה באופן ישיר. לדבריו, רעיון הפרישות באיש הקדוש אינו מופיע אצל פילון כרעיון בפני עצמו, אלא מדובר בתהליך שבסופו מגיע האדם השואף להתקרב לאל לידי פרישות, לאחר שמיצה את חייו ומילא חובותיו. כפי שתואר גם כן, על ידי בית שמאי בתוספתא, היא מופיעה לפניכם, שעוסקת בלמידה ממשה רבנו לגבי מילוי החובה של מצוות פרו ורבו. בית הלל אומרים שני זכרים כמו משה רבנו. כדוגמה לכך, הוא מצטט את בוירין ואת המודל שיצר המתאר את חייהם של חכמי בבל שעסקנו בהם בפגישה שעסקנו בשבת בספרות חז"ל, מודל הנזיר הנשוי. זהו מודל המתאר חכמים שנישאים לאחר מכן עוזבים את ביתם לשם לימוד תורה. פילר מבהיר שמודל זה משקף היטב את פילון. עכשיו אנחנו נעסוק בפולמוס. הייתה ממש פולמוס בעולם בין חז"ל לבין הנצרות הקדומה. והפולמוס הזה בא לידי ביטוי אצל אפרהת. אנחנו גם יודעים ממה שלמדנו בפגישות הקודמות שהנצרות ממש אסרה את המיניות, או לפחות אסרה את המיניות לקבוצה שנעלה שמורמת מעם. זאת אומרת שגם ישו מדבר על זה, פגשנו את זה גם בפגישה הראשונה שלנו, שהוא אומר מי שיכול שיפרוש. נכון, לא כולם יכולים, ולכן יש את הניסויים, אבל מי שיכול שיפרוש. אנחנו פוגשים גם את החרדה והפחד מפני הזנות, וגם זה מאפשר בנצרות את הניסויים. אבל הפולמוס בין היהודים לנוצרים בסוגיית הפרישות מוצג בצורה ממש ברורה בדרשתו של אפרהת, בדרשה ה-18 של אפרהת. אפרת היה אב כנסייה פרסי, כותב סורית, מן המאה הרביעית לספירה הנוצרית.
סליחה, בין זמנם ומקומם של המוראי בבל. זוכרים שדיברנו על העניין שהשתקעה התפיסה ונחלשה העניין של המיניות בתוך העולם של הקדושה, אלא התחילה להתפתח תפיסה של פרישות, אז הנה אנחנו רואים, התחילה להתפתח כזאת תפיסה בעולמם, והפרעת ממש מדבר על זה. אז לדרשה ה-18 קוראים נגד היהודים על הפרישות המינית והקדושה. וכך כותב הפרעת. זה שכתבתי לך אהובי על אודות הבתולים והקדושה, מפני ששמעתי על איש יהודי שחרף אחד מן האחים בני הדתנו, ואמר לו, אתם תמאים אתם, שאינכם נושאים נשים, ואנחנו קדושים ומעולים יותר, שאנחנו מולידים ילדים ומרבים זרע בעולם. שומעים כאן את חזל ושומעים את הנצרות. דבריו של הפרעת מעידים על תגובה לפולמוס ממשי שהתרחש בין יהודים לנוצרים באותה תקופה. היהודים ראו בחיי אישות חיים בקדושה וקיבלו את המיניות בצורה חיובית, בעוד הנוצרים ראו את המיניות כמקור לטומאה וכמסכנת את הקדושה ואת הקרבה לאל. הפרעת מגייס את פרישותו של משה על מנת להוכיח שרצוי לעמוד בפרישות, הרי גם בחזל משה פרוש. אז הפרעת מגייס ואומר, הנה, אתם רואים גם אצלכם מי שעומד קרוב לאל הוא פרוש. דבריו מובאים בתוך פולמוס חריף עם תפיסות יהודיות בנות זמנו. הראני איפה, מה אומר אתה, דרשן חכם של היהודים. כלומר, אז שאלוהים דיבר עמו, עם משה, הוא מילא את הדרישות הטבעיות של הנישואים. אנחנו רואים שמיד בהתחלה שומעים במקרא על משה שהוליד את בנו הבכור. אחר כך יש את מפגש של משה עם האל בסנה, ואחר כך אנחנו לומדים שהוא כבר לא שומעים על ציפורה, ושומעים רק על שילוחיה. ועל זה מדבר כאן הפרעת. אפילו אם תביא לנו טענה גדולה, לא אתפתה בפני הבלתך, שאתה רוצה לטמא את האל בשל תומתך. מפני שאילו היה משה מקיים את חובת הנישואים, לא יכול היה למלא את מצוות רבו, כשם שלא יכולים היו ישראל לקבל את התורה הקדושה ודברי אלוהים חיים שדיבר השם עם משה בהר עד שקידש את העם שלושה ימים, ורק אז דיבר השם עמם. גם הפרעת מגייס את העניין של שלושת ימי ההגבלה. אם כך, שאלת הקדושה והפרישות באדם הקדוש הייתה נתונה בפולמוס יהודי נוצרי כבר מן התקופה התנאית, אך בצורה ברורה מופיעה בעיקר בדרשותיו של הפרעת, המתייחס ללא ספק לתפיסות היהודיות ושולל אותם. אני רוצה להציע עכשיו מודל של כל העניין הזה של הפרישות. למה בעצם התפיסה של הפרישות באיש הקדוש יצאה בצורה כל כך ברורה בספרות הנצרות, ולמה התנגדו לה בספרות של חז"ל? המקורות שנידונו הראו ששאלת הפרישות באיש הקדוש עוררה דיון אז בספרות חז"ל, בכתבי פילון ובספרות הנוצרית הקדומה. שאלה שאף עמדה כאחת השאלות בפולמוס היהודי נוצרי. הדיון בפרישותו של משה התרחב לדיון בפרישות גורפת, פרישות מחיי העולם הזה. פרישות מחיי העולם הזה, ואלה הפסוקים גם שדיברנו עליהם שמשה נוטה את אוהלו מחוץ למחנה. מתוך הלימוד היום ניתן להניח שפרישה מן האישה, וזה לשם לקחו את זה חז"ל, אינה רק פרישות מינית, אלא פרישות מן העולם החומרי ומן העניינים הארציים. המחנה מיוצג כנראה על ידי האישה, ושניהם מייצגים את העולם הזה. לפיכך מובן מדוע קשורים הדברים זה לזה. משה פרש מאשתו, עזב את ביתו ונטע את אוהלו מחוץ למחנה. האישה בספרות חז"ל מכונה בית, ממש מייצגת את העולם הזה. אף בספרות הנוצרית ניתן למצוא התייחסות דומה לפרישותו של משה כמייצגת פרישות כללית מזרם החיים הארציים.
בשונה מספרות חז"ל, הספרות הנוצרית הקדומה הטיפה על פי רוב לאיש הקדוש לפרוש מן האישה ומן העולם. הפרעת אמר שכדי לפרוש מן העולם יש לפרוש מן המיניות. גם פילון תיאר עוד קודם לספרות הנוצרית את משה כפורש מן העולם וממנעמיו. בכל התרבויות שאותן בדקנו ניתן לראות שיש התייחסות להבדל בין הקדוש, בין הקדוש כיחיד אל מול הציבור כולו. הפרהת הציג את פרישותו של משה כדוגמה לפרישות האדם הקדוש לעומת הציבור שאינו יכול לעמוד בגזרה. כאמור, לא הסתפק בתיאורו של משה כפורש, לפי כתביו הפרישות היא באיש הקדוש, והדגים עיקרון זה פילון. פילון לא מסתפק באיש הקדוש כפורש, אלא גם מדגיש שמדובר לא רק במשה, אלא באברהם. יש כאן קבוצה של אנשים שפורשים. חז"ל התנגדו לפרישות מחיי העולם. הם ראו ערך בעבודת הבורא של האיש הקדוש בתוך העולם, ואפשר לומר שחז"ל העדיפו שילוב בין חיי העולם הזה לעבודת האל. אם כן, על האיש הקדוש, לפי ספרות חז"ל, מוטלת המשימה הדתית לחיות בתוך העולם הזה, לעבוד את האל דרך הברואים ובתוך זרימת החיים של העולם הארצי במגעו עמם. נראה שככל שהתחזקה התמיכה בפרישות מסביבם של חז"ל, ניתן לראות עקבות ברורים יותר של הרעיון גם בספרות חז"ל, אך הם כאמור מציגים מודל הפוך בו הציבור מייצג את האידיאל, ובציווי לציבור לחיות עם האישה בעולם הזה. הקדושה נמצאת בעולם הזה, והמיניות כמו האישה לא רק שאינה מפריעה לה, אלא היא חלק ממנה. התפיסה במדרשי חז"ל היא שהאל נמצא בעולם, ועל כן הקשר לאל יעשה בתוכו כחלק מהעניין המיניות עם האישה. ועכשיו נעבור לשאלות. מיכל שואלת, האם אין התייחסות של חז"ל לעובדה שהאישה שבחר משה לא הייתה עברייה? אז אמרתי שרוב המדרשים בחז"ל מייחסים את האישה הקושית, או מזהים את האישה הקושית עם ציפורה, ויש באמת איזשהו זרם שרואה באישה הקושית מישהי אחרת. הם לא מדברים על העניין שהאם ציפורה הייתה עברייה או לא עברייה, אני חושבת שזה שמור למקומות אחרים, לא למדרשים שאנחנו עסקנו בהם. ההגזמה במיניות ונביאי השקר הודה על התייחסותך לסוגיה. אני לא כל כך מבינה את השאלה, אני מצטערת. האם תוכלי להסביר כיצד נוצרו הבדלי התפיסות בין חז"ל לבין היהדות ההלניסטית? אז היהדות ההלניסטית היא יהדות בעצם שמקבילה למשנה. ובמשנה הדברים הם מאוד מאוד בקצרה, הם קזואיסטים, ולכן אנחנו לא כל כך יכולים ללמוד. ההרחבה באמת נעשית אחר כך אצל האמוראים בספרות התלמודית. אני חושבת שעניתי על כל השאלות, נכון? כן. אז תודה רבה, אנחנו ניפגש שוב ביום ראשון, אנחנו נציג מודל מאוד מעניין לכל העניין הזה, נביא את בובר שמדבר את הפילוסופיה הדיאלוגית. אני רואה שיש לי כאן עוד שאלה, אז אני אענה על השאלה ואחר כך נסיים. Are there any hints in the Midrash that God and Moshe in a relationship of ייחוד? יכול להיות שאחר כך זה מתפתח בספרות הקבלית, בספרות חז"ל, מאוד קשה לראות את זה, אולי בפה אל פה, הדבר בו, יש איזה עניין שאחר כך מתפתח בספרות הקבלית, לא במדרשים. האם תוכלי להסביר כיצד נוצרו הבדלי התפיסות בין חז"ל, זה כבר אמרתי, זהו. אז להתראות, תודה רבה לכולכם, יום טוב, תודה רבה.